רק היום בעמם, שר המודיעין קורא לכם, יש מרד נגד העמניקים. מרד נגד העמניקים? יש! חברים, שמעתם? יש מרד נגד העמניקים. חברים, שקט. היום הוא יום היסטורי, היום אנו נתקוף. העמניקים בלחץ, הם השחיזו את חוד החנית שלהם. לכו למצוא העמניק, קדימה! יאללה ברבא! זה השולחן שלי! זוז מפה! לך! אז מה, נהייתם קשוחים, עושים מרד, אה? אתה יודע מה, הנה כן מרד, הלך, הנה, מכה. פליז בוא נמצא העמניק, נפוצץ אותו, פליז בוא נמצא העמניק. עלמו ממנו, טעות באיתור. די נמאס, לא רוצה למרוד יותר. קשה לי! אני עייף מנרבי! אני יודע שלחלקכם יש חברים העמניקים, אבל אין מה לעשות, חוק זה חוק. זהו בנישתי, הפעם זה הסוף שלך. 1, 2, 3! נניח. ביומי של היום, שר המודיעין התפטר, המרד נכשל. די, עזוב, תשחרר, לא עושה מרד יותר, די, אוקיי, תשחרר. אוקיי. קמתי. מיאו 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 מיאו